ברוכים הבאים לפודקאסט של תוכנית 20 פלוס וכתובים, התוכנית שעוזרת לגברים צעירים בגילאי 20 עד 30 להוריד את הכרס והצדדים, להיפטר מהחשקים לבצקים ומתוקים ומהרעב הבלתי נשלט, ולהוריד בין 6 ל-16 קילוגרם שומן ב4 חודשים מבלי לספור קלוריות, למדוד כמויות או לעקוב אחרי תפריט דיאטטי. נעים מאוד, קוראים לי אור אליהו ואני המנחה שלכם להיום ויוצר התוכנית 20 פלוס וכתובים בשיטה האנדוקרינולוגית ההורמונלית. והיום אנחנו הולכים לדבר על מהי הסיבה האמיתית שבגללה אנשים נכשלים בדיאטות. וכבר אני אגיד לכם מהי לא הסיבה. זה לא משמעת עצמית, לא חוסר מוטיבציה, לא עצלנות, לא חוסר ידע, לא גנטיקה ולא עצמות כבדות. ובנוסף, אנחנו נדבר על עוד מושג שמאוד חשוב שתדעו, שנקרא The Body Set Weight, או בעברית, משקל האיזון שלנו. שהמושג הזה מוכיח לנו שאם אנחנו לא מאוזנים הורמונלית, אנחנו תמיד נחזור למשקל שאנחנו נמצאים בו עכשיו, ואפילו קצת יותר. לא משנה כמה ירדנו. אז בואו נתחיל. הסיבה שאנשים נכשלים בדיאטות היא פיזיולוגית לחלוטין. הם לא מאוזנים הורמונלית, ולכן לא משנה מה הם יעשו. עד שהם לא יבצעו תהליך קריטי שנדבר עליו בהמשך, הם פשוט לא יצליחו לשלוט במה שנכנס להם לפה. הרי תחשוב על עצמך רגע בארוחת בופה באירוע, או עם האוכל הטעים של אמא. אתה מרגיש שאתה לא יכול להפסיק, נכון? אני מכיר את זה על עצמי, שאמא שלי מכינה שניצלים של שישי, או שאני יושב עם חברים לאכול המבורגר, ואני אומר לעצמי, אני אקח קצת צ'יפס, ואז אני לוקח עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, מסיים גם את ההמבורגר שלי, ולא יכול להפסיק לקחת מהצ'יפס, ואז אפילו יש לי מקום לקינוח. החוויה הזאת שכולנו מכירים נקראת בשפה המקצועית, והנה תקשיב לזה טוב טוב, תפתח את האוזניים, אפקט התחייה. בגדול ניכנס לזה בהמשך, אבל כרגע, בגלל אורח חיים מסוים, המוח שלך חוסם איתות סובה שעליו אחראי הורמון הלפטין, כלומר הגוף שלך אכל מספיק, אבל המוח שלך לא מסוגל לקלוט את זה. והרבה מהאוכל שנכנס, תקשיב לזה טוב, נאגר כשומן מסביב לבטן שלך. אפקט התחייה מתבצע בחלק המוח העתיק ביותר האחורי, כזה שאחראי על פעימות לב או על אינסטינקטים קדמוניים. אלו בעיקר חדשות רעות, כי זה אומר שאם החלק הזה לא מקבל איתות סובה, אין לך סיכוי מולו. הוא יהפוך את הקרבים שלך לסיוט מהלך, עד שתיתן לו את מה שהוא רוצה, עוד אוכל ועדיף כמה שיותר משמין. אני יודע שנכנס כאן לידע מקצועי, אבל היה חשוב לשים את זה על השולחן מההתחלה. אתה לא אשם מחוסר היכולת שלך להתנגד או להפסיק לאכול מאכלים מסוימים. כך מתנהג הגוף שלך ושלי במצב לא מאוזן, לא משנה כמה כוח רצון יש לך. עד שלא תפתור את הבעיה הפיזיולוגית, יהיה לך בלתי אפשרי לרדת במשקל לאורך זמן. ועכשיו אנחנו נדבר על נושא מאוד משמעותי להצלחה שלך, ונבין אותו דרך הסיבה הפיזיולוגית שבגללה כל הדיאטות נכשלות. כי אם תחשוב על זה, כשאנחנו מתחילים דיאטה, אנחנו אומרים לעצמנו, יאללה, ממחר אני מפסיק עם הפחמימות, או מפסיק עם הג'אנק פוד, או מתוקים, או בצקים, או משהו כזה. באותו רגע אנחנו מלאי מוטיבציה, ואין שום דבר שיכול לעצור אותנו. יום אחד עובר, יום שני עובר, ביום השלישי אנחנו מתחילים להיות רעבים, ביום החמישי אנחנו מנשנשים קצת במשרד, ובסוף שבוע משחררים. ואז עולים שוב פעם במשקל, ואומרים לעצמנו, יאללה, מיום ראשון שוב פעם דיאטה. מתסכל, מעצבן, אבל בעיקר די צפוי. אז למה זה קורה בעצם? מה קורה שם כל פעם מחדש שגורם לנו לשבור לעצמנו את המילה? התהליך הזה נקרא מתקפה גרלינית. גרלין הוא הורמון במוח שלך שאחראי על איתותי רעב. כשהוא פועל אתה פשוט לא יכול להפסיק לאכול, גם אם יש לך כוח רצון ומשמעת של חייל במרינס. הוא משבית לך את החלק במוח שאחראי על החשיבה ההגיונית וקבלת החלטות שנקרא קליפת המוח הקדם מצחית, שיושב לך ממש פה ומשתלט לך על הראייה. המתקפה הזאת מתבצעת כי המוח שלך תופס את המצב כמצב סכנה קיומית, כי הרי הפחתת כמויות, שתכף נדבר על זה, למה זה לא אפשרי באמת? הגוף שלך במצב הזה מתחיל לאגור ולחפש אנרגיה. ולמה זה קורה? כי הגוף שלנו פשוט לא בנוי לאכול פחות. על פי מחקרים עדכניים בתחום התזונה, שבוצעו שוב ושוב ושוב, מצאו שלא משנה כמה הערך הקלורי של ארוחה, אדם תמיד ישאף לצורך נפח מזון של פחות או יותר 2 קילוגרם אוכל ביום. גם אם מדובר על תפריט של 1,800 קלוריות ויותר, וגם אם מדובר על תפריט של 1,200 קלוריות. הנפח הקלורי יישאר תמיד זהה. יותר מנפח מזון זה, אדם ירגיש מפוצץ, ופחות מזה, אדם יתחיל להשתגע, כמו שקורה בכל דיאטה רגילה. עכשיו, תחשוב על עצמך מתחיל דיאטה ביום ראשון, ומיידית מה שקורה בדרך כלל, זה שנפח המזון יורד משמעותית, הרבה פעמים זה אפילו מתחת לקילו וחצי אפילו. יום, יומיים, 3, ואז אנחנו מתחרפנים ובצדק. המתקפה הגרלינית נכנסת לפעולה, רמות הרעב שלנו עולות, והגוף שלנו צועק, אוכל בבקשה, אוכל. ואיזה אוכל הוא מבקש? את האוכל שהכי דחוס בקלוריות והכי שמן והכי מפוצץ בפחמימות, כדי שיחזירו לו את האנרגיה שאיבד בזמן הדיאטה שניסינו. עכשיו אתה מבין למה כל הדיאטות נכשלות? הסיבה היא שכל הדיאטות בנויות על הפחתת כמויות, מה שגורם למוח שלך להתחרפן ולך לפצות עם מאכלים מפוצצים בשומן ופחמימות, כדי להחזיר את האנרגיה ונפח המזון שאיבדת אותם בדיאטה, מה שנקרא פיצוי.
כל אלה שאומרים לך, תתחיל לאכול פחות, עושים את זה כי אין להם הבנה פיזיולוגית בסיסית, הגוף שלך פשוט לא יצליח לשרוד ככה. אתה צריך לאכול כמו גבר ולחיות את החיים, ועדיין להיות עם גוף בריא וכתוב. מקווה שנתתי לכם ערך. אם נתתי לכם ערך, חברים, אנחנו חייבים להיפגש בעמוד האינסטגרם שלי. הפרק הבא הולך לעסוק בארבעת רמות הרעב השונות שיש לנו כבני אדם, ולמה כל כך חשוב להיות מודע אליהם, וגם איך להסביע כל רמת רעב כזאת. אז חברים, תרשמו אור אליאב באנגלית, שם תוכלו בעצם באינסטגרם לשאול אותי שאלות על הכל, ואענה לכם על הכל בשמחה. אשמח שתשתפו את הפרק הזה עם 2 אנשים שרוצים לרדת במשקל, או עם המשפחה. ביי ביי.